ערב טוב. ערב טוב, אתם בתוכניתנו שובר מסך, והפעם תופעה מזעזעת. נשים מוכות. נמצאת איתנו טלי, שם בדוק. שהחליטה לא עוד. היא לא תשתוק יותר. למען ביטחונה החלטנו לאבד את קולם. שלום לך טלי. טלי. אני יודע שקשה לך, אבל בואי ספרי לקהל הנפלא הזה ולצופים בבית על... ערב טוב. זה לא נוח לי אחר הזה. ערב טוב, רפי. ההתעללות התחילה כבר ביום שישי. חזרתי הביתה מבית כנסת. מה זה רגוע? המחלה שלי ביום שישי זה גרעיני אבטיח. אני באה הביתה, פותחת את הדלת, אומרת שבת שלום. איך שאני פותחת את הארון של המדבר, חשבו אין גרעינים. במקום גרעינים מה הוא קנה? קשיו. עכשיו תגיד לי אתה, איך אני לא אדלק עליו? אני יודע שאני לא מעשנת בשבת. מעצבי, נכנסתי לו את הקשיו בתוך התא. אתה מבין איזה התעללות אני עוברת בבית? אז טלי, מה שאת אומרת לנו בעצם... מה שאת אומרת לנו בעצם ברעיון הזה זה שאת, טלי, אותו. איזה תקפתי? אני נראית לך מרינה מקסימיליאן, הקרנף הזאת. שמעתי שהייתה בת 4, היא תקפה אמסטר. זה פעם ראשונה שמעלים לגמר של כוכב נולד 4 אנשים. סתם התפתחתי. רפי, אני אישה שעובדת מאוד קשה. אני מתעסקת באומנות, אני למדתי ריתוך מודרני, אני עושה קרניזם בבתים של גרוזים, ומה בסך הכל ביקשתי? אמרתי לו, אבי, יום שישי היום, אני הולך לשחק כדורגל. יש לך חצי שעה לנקות את הבית ולהכין מעמולי. שאני לא יחזור ואני אצטרך להתכפר עליך כסטרפקה. לעצבים מהכדורגל, כי נקראו לי על עלם קקי. פתאום אני רואה אבק על השולחן. אמרתי לו, אבי, בוא רגע, מה זה? שהוא בא לנקות את השולחן, בטעות, בספר תורה, התפלקה לי היד, והכנסתי לו את השפיץ של השולחן, בתוכו! זה המשפחה שלו, הצונת נתן! ששרפה! זו רבי! לא רוצה לנפל את הפק! למה אני מחבד אותה, ולא יכול להעתיק לך! אדרן, אדרן.